שלום לכם, בוקר טוב. אני ממש מתנצל על הביטול אתמול, אבל באמת כמו שנאמר פה בצדק, צריך להשתדל, גם כשמחסירים בטעות, גם אם מישהו בסדר יומו הרגיל, בדף יומי, פספס ערב אחד, אז להשלים כמה שיותר מהר. מבחינתי היה ללמוד גם אתמול ב-12 בלילה, אבל הבנתי שעדיף עכשיו בבוקר. אנחנו בגמרא בדף י"ד עמוד א', זה הדף של אתמול, נראה אותו עכשיו. כפי שהקדמתי ואמרתי ביום שני, אנחנו עוברים לעיסוק, אני אמרתי של יומיים, בסוף זה יצא של יום אחד, גם הבוקר וגם הערב, לעיסוק בהלכות שבת, כאשר הסוגיה כאן בהלכות שבת מתחלקת לשני חלקים. החלק הראשון שנראה אותו היום קשור לאחת הסוגיות העמוקות והרחבות, גם מי שיצא לו ללמוד בהלכות שבת יודע שהרבה הרבה לומדס טמון בסוגיה הזאת, והרבה הגדרות שהן לפעמים הגדרות דקות ודקות מן הדקות ומופשטות. הסוגיה היא סוגיית מוקצה. מוקצה הוא אחת הסוגיות היותר גדולות שיש בהלכות שבת, והרבה פעמים המונח מוקצה הוא כולל הרבה מאוד דברים בתוכו. אז לא אוכל עכשיו לפרוט כאן את כל הסוגים והסעיפים של מוקצה כפי שהם מופיעים בראשונים. אני רק מזכיר למשל, רק כדוגמה אחת, אחד המוקצים במרכאות היותר שכיחים שמסתובבים סביבנו בשבת זה כלי שמלאכתו לאיסור. לפי רוב ההבנות, כלי שמלאכתו לאיסור הוא לא מוקצה, הוא לא בדיוק מוקצה, אלא יש מה שנקרא גזירת כלים. כלומר, אסור לטלטל כלים מסוימים בשבת, למשל כלים שמלאכתם לאיסור. הראיה שהוא לא מוקצה היא העובדה שכלי שמלאכתו לאיסור מותר בטלטול בשבת. זה נכון? מותר לטלטל כלי שמלאכתו לאיסור? מותר לטלטל אותו לצורך גופו או מקומו, אסור לטלטל אותו רק כדי לשמור עליו. כלומר, אתה רואה שהוא לא בדיוק מוקצה במובנו הרגיל של אל תיגע. מה זה דבר שהוא מוקצה? מוקצה זה דבר שהוא מחוץ אליי, הוא לא רלוונטי לגביי. בלי שמלאכתו לאיסור מותר בטלטול לצורך גופו או מקומו, מה שאומר שהוא לא בדיוק מוקצה, אלא כנראה משהו אחר שקשור לגזרת כלים. סתם נתתי את זה כדוגמה, למרות שזה ממש לא הסוגיה שלנו. הסוגיה שלנו מדברת על כמה וכמה אופנים באיסור מוקצה, והייתי אומר במוקצים היותר במרכאות עמוקים, מושרשים. כלומר, דברים שהם באמת רחוקים מאוד מעולמו של האדם, ועל כן בשבת הוא לא יכול לגעת בהם, ועל כן בשבת הוא לא יכול בכלל להתקרב אליהם. אולי אחד הביטויים הכי קיצוניים לעניין הזה הוא מה שנקרא נולד. כלומר, דבר שבכלל לא היה קיים ביום שישי ונולד ונוצר בשבת, ואז אתה יכול לומר, שמע, הוא ודאי לא חלק מעולמו של האדם, כי מהו עולמו של האדם? עולמו של האדם הוא מה שנקמע בערב שבת בין השמשות. ודבר שאז בכלל לא היה קיים, דבר שרק נולד לאחר מכן, הוא ודאי לא בכלל הזה. ובמהלך הסוגיה שלנו אנחנו נראה שתי דוגמאות שונות למוקצה דנולד. הקדמה האחרונה בהקשר הזה של מוקצה, יש עוד מונח אחד מאוד מאוד חשוב ומרכזי שירחף כאן לאורך הסוגיה שצריך להכיר בהלכות מוקצה, וזה לגבי נולד שהזכרתי לפני רגע, מה מוביל אותו להיות מוקצה? העובדה שהוא לא היה בעולם. כלומר, האם אני כמשתמש, כצרכן, עשיתי משהו כדי להפוך אותו למוקצה? לא. פשוט לא היה בעולם, ולכן הוא לא חלק ממני, לכן הוא לא חלק מהאביזרים או הכלים או האוכלים או לא יודע מה שמשמשים אותו. יש זן אחר של מוקצה, וזה ביטוי שמאוד חשוב להכיר, מוקצה שנקרא דחיי בידיים. כלומר, שאני כמשתמש החלטתי, בזה אני לא נוגע בשבת. ובדרך כלל זה המוקצה, כמו שאמרתי, המוקצה יותר עמוק, המוקצה יותר קיצוני. בדוגמה של הגמרא במסכת שבת, גרוגרות וצימוקים שאלם לגן כדי לייבש אותם. כלומר, אני לקחתי את זה, שמתי את זה על הגג, אמרתי, אני לא רוצה לגעת בזה כרגע, אני ממתין שזה יתייבש בשמש עד שהענבים יהפכו להיות צימוקים, וזה נקרא דחי בידיים. ועל זה אומרת הגמרא שאפילו לאותם דעות, כי הרי יש כמה וכמה מחלוקות בהלכות מוקצה, אחת מהן נראה בסיום הדף של היום, בסיום דף י"ד עמוד ב', יש כמה וכמה מחלוקות בין רבי יהודה לבין רבי שמעון בהלכות מוקצה, ו... המוקצה של דחי בידיים, של גרוגרות וצימוקים שאלם לגע, כלומר שאני כמשתמש, אני כצרכן, באתי ואמרתי, לא רוצה את זה, לא מתכוון לגעת בזה בשבת, זה הופך להיות מוקצה לחולי עד. אז כמו שאמרתי, הדף שנראה עכשיו, דף י' עוסק בהלכות מוקצה, והדף שנראה בערב, דף ו' עוסק בהלכות מעשה שבת. במה דברים אמורים? אז רק מישהו במקרה לא זוכר, מה שראינו כבר את המשנה ביום שני בערב, אומר את המשנה, שוחט בשבת וביום הכיפורים, אף על פי שמתחיה בנפשו, שחיטתו כשרה. בסדר? אז לענייננו, כל מה שלמדנו לעניין מסכת חולין שהשחיטה כשרה, אבל שאלה שמחדשת הגמרא, אמר רב הונא דרש חי אבא רב בשמני רב, אסורה באכילה ליומא, ונס בן חבריה למימר רבי יהודה היא. כלומר, אף על פי שאמרת שהשחיטה כשרה, אסור לאכול מן הבשר בו ביום, אלא רק במוצאי שבת. והשאלה הנשאלת כמובן היא רבי יהודה. כלומר, לאיזה רבי יהודה אותו מתכוון, או במילים אחרות, למה?
למה? אם אמרת ששוחט בשבת שחיטתו כשרה, אז למה הבשר אסור באכילה? ואני חוזר ואומר שוב, בגדול בגדול שתי תשובות בגמרא, דף י' אסור משום מוקצה, דף ט' ו' אסור משום מעשה שבת. בסדר? עכשיו בואו נראה. אומרת הגמרא, היי רבי יהודה, אמר רבי אבא, רבי יהודה דהכנה היא. כלומר, שיש דברים ש... או נאמר שהם זקוקים להכנה חיובית, שצריך להכין אותם, ואלמלא הכנת אותם לקראת שבת, אסור להשתמש בהם, או הפוך. לא שאתה צריך להכין באופן חיובי, אבל יש דברים שבאופן מובהק לא הכנת אותם, ולכן הם אסורים בשימוש. דתנה, מחתכין את הדילואין לפני הבהמה, ואת הנבלה לפני הכלבים. בסדר, אנחנו דיברנו על השוחט בשבת. בוא נניח שבמה מת המוות טבעי בשבת. אף אחד לא שחט אותה. היא עכשיו נבלה. נבלה כמובן אסורה באכילה, על זה אין מחלוקת. מה מקובל לעשות עם נבלות? לכלב, תשליכון אותו. זה לא איסור הנאה. ולכן אתה יכול ללכת ולתת מהנבלה לכלבים. האם אתה לעשות את הפעולה הזאת בשבת? אומרת המשנה, כן, אין בעיה. אותו דבר דילויים. דילויים הכוונה סוג מסוים של ירק, שהיה מחובר בכניסת שבת, האם מותר לתלוש אותו בשבת? חס ושלום, אסור, אבל אם הוא נחתך מאליו, נפל מהעץ, לא יודע מה, הרוח תלשה אותו, מה אפשר לעשות איתו עכשיו? לטלטל אותו. ועל כן אומרת על הקמה, מחתכים את הדילואין לפני הבהמה ואת הנבלה לפני הכלבים, אין על זה מגבלה. רבי יהודה אומר, אם לא הייתה נבלה מערב שבת, אסורה. לא, אסור לחתוך את הנבלה הזאת לפני הכלבים. למה? כי בכניסת שבת הבהמה עדיין הייתה חיה ורק בשבת היא מתה. לפי שאינה מן המוכן. אני אומר שוב, וזו חקירה ענקית שאני רק אומר אותה במשפט, האם אינה מן המוכן הכוונה שאתה באופן פוזיטיבי לא הכנת, או שאתה לא צריך להכין באופן חיובי. אבל במצב שבו הבהמה חיה זה אומר שאתה לא הכנת, שיש חיסרון בהכנה. ועל כן אומר רבי יהודה שהיא אסורה באכילה. ובכן רבי יהודה כאן אומר שחור על גבי לבן לעניין משנתנו. בהמה אינה מן המוכן. אם אינה מן המוכן, זה אומר שגם אם בא מישהו ושחט אותה בשבת, אתה לא יכול לאכול ממנה כי אינה מן המוכן. אלמה, כיוון דלא יתכין מאתמול אסורה, ולכן אם היא מתה אסור לחתוך אותה לכלבים, הכנה במשנתנו, כיוון דלא יתכין מאתמול, היא לא הוכנה מאתמול, ובא מישהו ושחט אותה, היא אסורה. על פניו, הסבר מאוד משכנע על המשנה, כי זה בדיוק אותו דבר. אם בהמה מתה מוות טבעי, אסור לתת אותה לכלבים כי היא לא מן המוכן, ואם שחטו אותה, אסור לאכול ממנה כי אינה מן המוכן. אמר לאביי, לא, מדמי. הדם מעיקר המוכן לאדם. הבהמה הזאת בחיים חיותה. למה הייתה מיועדת? למה הייתה מיועדת? להישחט לאכילת אדם. ועכשיו במשנתנו מה קורה? היא נשחטה לאכילת אדם. מה היא הייתה ביום שישי? אוכל, כן? אתם מכירים, יש ביטוי קצת גס כזה, שאנשים כאילו רואים פרה ואומרים, אני רואה סטייק. כאילו, לא רואה את הפרה, כאילו, זה סטייק. מקודם הוא הלך בערפת, ועכשיו הוא בצלחת שלי. אבל זה אותו דבר. אומרת הגמרא, אמר לה, אביי, מדמי, הטעם מעיקר המוכן לאדם, והשטעם מוכן לכלבים, זה לא אותו דבר. זה שהיא מתה מוות טבעי בשבת, זה שינה מהותית את הייעוד שלה. ברגע שהייעוד שלה השתנה, אומר רבי יהודה, זה לא מן המוכן. אבל הכה במשנתנו מעיקר המוכן לאדם, הסטייק בינתיים מתהלך לו והשטה מוכן לאדם, ועל כן זה לא דומה. בקשה הגמרא, אבל לפי דבריך צריך לומר שכאשר הבהמה מתהלכת לה פה בחצר כבר רשום עליה מעל הראש סטייק שהיא עומדת לאכילה. אומרת הגמרא, זה לא נכון. מסבר, בהמה בחייה לאכילה עומדת? בהמה בחייה לגדל עומדת. מה זה לגדל? לכל הדברים האחרים שעושים עם בהמה, להוליד ולדות, לתת חלב, לעוד כל מיני דברים אחרים. במה בחייה לגדל עומדת, לא לשחיטה. אומרת הגמרא, רגע, אז להידך גיס, האם אתה אומר שבמה בחייה לגדל עומדת, אז יש לי שאלה יותר חמורה, היא הכי, אם באמת בהמה לגדל עומדת, והיא בכלל לא עומדת לשחיטה, בהמה לרבי יהודה ביום טוב, היכי שחטינה. הרי ביום טוב עדיין מותר לשחוט. אין בעיה לשחוט ביום טוב. זה לא כמו שבת. מצד שני, איסור מוקצה נוהג ביום טוב או לא נוהג? נוהג, ואולי בתחום אחד או שניים נוהג אפילו יותר חמור מבהלכות שבת. ולכן אומרת הגמרא, אם אתה אומר שסתם בהמה בחייה לאו לאכילה עומדת, איך מותר לרב יהודה לשחוט ביום טוב? הרי נכון, עצם מעשה השחיטה מותר, כי זה יום טוב, אבל זה, סוף סוף זה מוקצה. לשיטתך שבהמה בחייה לאו, ולכן מה צריך לומר? שבהמה בחייה עומדת לאכילה, ולכן ביום טוב ודאי שמותר לשחוט אותה, ובשבת אסור לשחוט אותה, אבל אם נשחטה מותרת באכילה. אבל אם היא מתה ונהייתה נבלה, אז אסור לחתוך אותה לכלבים, כי זה אינו מן המוכן, כי בהתחלה הייתה אוכל ועכשיו היא נבלה.
עונה הגמרא, אני מקשה עוד פעם את הקושייה, אי אחי בימה לרבי יותר ומתווה חישכתינה, אמר לו, עומדת לאכילה ועומדת לגדל. כל בהמה היא שני הדברים ביחד. גם ראויה לאכילת אדם וגם ראויה לגדל ולדות או לחלה. נשחתה, במידה והיא נשחתה, אז הובררה דלאכילה עומד. לא נשחתה, הובררה דלגדל עומד. וכאן יש נקודה קצת מבלבלת. אומרת הגמרא, באמת, בהמה מיועדת גם לזה וגם לזה. אתה שאלת איך מותר לשחוט ביום טוב. תשובה, ברגע שביום טוב שחטתי אותה, עגלה המילתה למפרע שבכניסת החג הייתה מיועדת למה? לאכילה. הראיה ששחטתי אותה עכשיו. וכאן הבן שואל, זה אותו דבר בשבת. תגיד, שאם שחטתי אותה בשבת בבוקר, עגלה המילתה למפרע ש... עומדת לאכילה. למה זה לא נכון? למה זה לא נכון? בגלל שאסור לשחוט בשבת. כלומר, בכניסת יום טוב, אם היית תופס ילד בכניסת יום טוב ואומר לו, הבהמה הזאת, לגדל לו לאכילה, מה הוא היה עונה לך? לא יודע, נראה מחר בבוקר, אולי ישחטו אותה. אבל אם אתה תופס ילד בכניסת שבת ואומר לו, אם היא יועדת לאכילה או לגדל, מה הוא היה עונה לך? ברור שהיא עומדת לגדל, כי בשבת לא ישחטו אותה. ולכן, אומרת הגמרא, באמת, בהמה מיועדת לשני הדברים. ביום טוב שמותר לשחוט, יתברר בבוקר מה היה הייעוד שלה. בשבת שאסור לשחוט, בין השמשות עגלה המילתה שמה, שלמה היא עומדת? לגדל. ועל כן, אם שחטתי אותה, יש לה דין של אינו מן המוכן, כמו במה שמתה, ולכן אומר רבי יהודה שאסור לאכול ממנה בשם. קורא שוב, אמר לו, עומדת לאכילה ועומדת לגדל. נשחטה, וברירה דלאכילה עומדת. לא נשחטה, וברירה דלגדל עומדת. פתח סוגריים. אומרת הגמרא, אתה מבסס את היתר השחיטה ביום טוב לרבי יהודה על הוברה, על עגלה המילתה למפרע, מה שמכונה בלשון ההלכתית ברירה. מה זה ברירה? ברירה זה לגלות עכשיו למפרע מה היה לפני כן. אומרת הגמרא, זו מחלוקת בהמון מקומות. לפעמים אני מקצר לכם תוסות עם ארוכים, אבל כאן יש תוסות קצרצר בסוף העמוד שאומר, תשמע, חולין זה יחסית לקראת סוף השס, ולכן דיברנו על ברירה כבר בהמון מקומות, גם בבבא קמא וגם בגיטין וגם בעוד מקומות, ולכן אתה אומר, אני כבר פטור מלדון בברירה, שולח אותנו לגיטין, לבבא קמא, לאירובין, ואומר, עיין שם, כבר לא מעריכים בזה, וגם אנחנו כמובן לא נעריך עכשיו בנושא ברירה. אבל ענייננו, אומרת הגמרא, והלייטלי לרבי יהודה ברירה, מנהלה. אילי מבידתניה, הלוקח יין מבין הקוטים. בסדר? יין שהוא ספק טבל. אתה לא יודע אם הפרישו לנו גבירות ומה עשו. אומר תנא קמא, שצריך לעשות כך, אומר שני לוגין שאני עתיד להפריש, הרי אין תרומה, 10 מעשר ראשון, 9 מעשר שני, ומייחל ושותה מיד דברי רבי מאיר. כלומר, אומר רבי מאיר, אתה לא צריך קודם להפריש ורק אחר כך לשתות, אלא אתה אומר, אני עכשיו אשתה, ואז אחרי שאני אסיים לשתות, יתברר למפרע שמה? ששני הלוגים האחרונים שנשארו בתוך נוד היין הם... זה מעשר, וזה תרומה, וכו'. ואז התברר שלא שתיתי, לא אכלתי תבלים, אלא מה שישאר יוברר למפרע שזה תרומה וזה מעשר. כך טוען רבי יהודה. יש מחלוקת גדולה בין הראשונים על המילה ומייחל. מה זה מייחל? האם מייחל זה מתחיל? כלומר, אחרי שהוא אמר, זה יהיה תרומה, זה יהיה מעשר, מתחיל לשתות? או, כמו שרשי כאן מפרש, מייחל בלשון מחלל. כלומר, הוא אומר, הלוג הזה האחרון, או אחד לפני האחרון, יהיה מעשר שני, מחלל אותו עכשיו על המאות, וממילא שותה מיד. אבל ככה או ככה רבי מאיר אומר, למפרע התברר שלא שתיתי תבלים. קופצים עליו רבי יהודה, ורבי יוסי, ורבי שמעון, ואוסרים. לא, אי אפשר לסמוך על ברירה שעגלה המילתה למפרע שלא שתית תבלים. ומכאן מוכח שרבי יהודה לא סומך על ברירה. אז איך אתה אומר שאצלנו לגבי שחיטה ביום טוב הוא סומך על ברירה? עונה הגמרא, התם לגבי הנוד של הטבל, כדי קטן הייתה אמה, זה לא בגלל שאין לו ברירה, אלא מסיבה טכנית, אמרו לו לרבי מאיר, אי אתה מודה שמה ייבקע הנוד ונמצא שותה תבלים למפרע? אמר להן, ליך שייבקע. כלומר, מחלוקת התנאים איננה בשאלה האם יש ברירה או אין ברירה, גם רבי יהודה מוכן היה לזרום עם ברירה ולומר, התברר למפרע שלא שתה תבלים, אלא הוא פשוט חושש טכנית שמה ייבקע הנוד, ואז התברר למפרע שמה? שהוא שתה תבלים. כי תרומה מעולם לא הייתה כאן. הוא שתה חצי נוד, החצי השני נשפח על האדמה, עכשיו אין כאן תרומה, והוא שתה טבע. ולכן זה לא בגלל שרבי יהודה חולק על ברירה. אלא אומרת הגמרא, אני אביא לך מקור אחר שמוכיח שלדעת רבי יהודה אין ברירה, ועכשיו אנחנו עוברים מהלכות תרומות ומעשרות, חוזרים להלכות שבת, או ליתר דיוק, להלכות עירובין. כידוע, אדם יכול להניח עירוב תחומין.
וכאשר הוא הנה חירוב תחומין, לכל אדם מותר להלך מהמקום שבו הוא נמצא בכניסת שבת 2,000 אמה, אבל אם הוא הניח חירוב תחומין, הוא מכפיל את התחום שלו. כלומר, מותר ללכת במקום 2,000 אמה, 4,000 אמה. למה? איך עובד עירוב תחומין? מה הרעיון? הוא מניח אוכל בקצה 2,000 אמה, ואומר בעצם איפה הבית שלי? איפה שהאוכל נמצא. ואז יש לו 2,000 אמה עד המקום שבו הוא גר, ועוד 2,000 אמה לכיוון השני. דעקה, מי שמניח 2,000 אמה בקצה התחום, מה הוא לא יכול לעשות? הוא לא יכול ללכת אחורה, הוא לא יכול ללכת לצד השני, כי הבית שלו נקבע היכן שהוא הניח את האוכל, יש לו 2,000 אמה לכל רוח, בסך הכל 4,000 אמה, אבל לאידך גיסה לצד השני הוא לא יכול לצאת אפילו אמה. מה קורה אם בן אדם ביום שישי לא יודע? ברוך השם בנסיבות טובות, הקבלת פני תלמיד חכם, שמעו שרב פלוני אלמוני עתיד להגיע לעיר, אני לא יודע אם הוא יבוא ממזרח או ממערב, אני רוצה ללכת להקביל את פניו, אבל אני לא יודע איפה לשים את העירוב תחומין. מה? זאת שאלה בפני עצמה, מאיפה הוא מגיע ואיך הוא מגיע, לא ניכנס לזה כאן, זה נידון שם בסוגיה בעירובין, אבל ענייננו הוא מתלבט. האם אפשר בערב שבת להניח שני עירוב תחומין? ללכת 2,000 אמה לכאן ולשים דבר מאכל, ללכת 2,000 אמה לכאן ולשים דבר מאכל, האם אפשר להניח שניים? אפשר להניח שניים? ברור שלא, אי אפשר להניח שניים, כי תחליט, איפה התחום שלך? פה או פה. השאלה היא האם אפשר להניח שניים על תנאי, ולהגיד אני שם גם כאן וגם כאן דבר מאכל, אבל מתי אני אחליט איזה אחד מהם תפס? בשבת בבוקר. האם בשבת בבוקר אני יכול להחליט איזה אחד מהם תפס? לכאורה, אם נאמר שיש מושג שנקרא ברירה, אולי אני באמת אשים גם כאן אוכל וגם כאן אוכל בליל שבת, בינתיים יעמוד כמו חמור כזה באמצע, שהוא יודע שאסור לצאת עמה לכאן ועמה לכאן, אבל באמצע ודאי מותר לו להיות. ובשבת בבוקר יתברר למפרע איזה אחד מהם תפס בין השמשות. עובד או לא עובד? מהר את הגמר. אלא מתתנה איו. תתנה איו. רבי יהודה אומר, אין אדם מתנה על שני דברים כאחד. אלא, אם בא חכם למזרח, עירובו למזרח, למערב, עירובו למערב. כלומר, תחליט, או שאתה מניח עירוב למזרח, או שאתה מניח עירוב למערב. ואילו לכאן ולכאן, כלומר להחליט מראש שאתה שם שניים, לא. ואבינן בה, ניסינו להבין את הברייתא. מה ישנה לכאן ולכאן לא? כלומר, למה אתה אומר שאי אפשר גם כאן וגם כאן? דאין ברירה. כלומר, הוא רצה להניח גם למזרח וגם למערב ולומר, בשבת, בבוקר, התברר למפרע, לפי המקום שממנו החכם הגיע, התברר למפרע לאן מותר לי ללכת. למה אתה אומר, למה אומר רבי יהודה שזה בלתי אפשרי? כי לשיטתו אין ברירה. אז שואלת הגמרא, רגע, אז מה הפשט ברישא? למזרח עירובו למזרח, למערב עירובו למערב. מה ישנה לכאן ולכאן דלא, דאין ברירה. נו, אז מזרח ומערב נמי אין ברירה. ואמר רבי יוחנן, הוא כבר בא חכם. בדיוק מה שרבי יהודה אומר. אם החכם מגיע מערב שבת, אז זה לא ברירה. למה זה לא ברירה? כי זה לא שבשבת בבוקר יתברר איזה, יתברר למפרע איזה עירוב תפס בכניסת שבת, אלא מתי זה יתברר? הבירור היה בכניסת שבת. הרי מה השעה הקריטית לעניין עירוב תחומי? היכן שבתת? בין השמשות, בכניסת שבת. עכשיו, החכם כרגע לא יגיע, יגיע רק בבוקר. אני רוצה שבבוקר יתברר למפרע מה היה המקום שלי בין השמשות. ורבי יהודה זה לא תופס. מה שרבי יהודה רוצה לומר זה הוא כבר בחכה. אם החכם יגיע עוד לפני כניסת השבת, אז מתי יתברר? בכניסת שבת כבר הוברר מה העירוב שלי. יכול להיות שאני לא ידעתי על זה, אבל זאת לא בעיה. כי בכניסת שבת כבר הוברר להיכן בחכה. יפה. אז הצלחנו להוכיח שלדעת רבי יהודה אין ברירה. נחזור אחורה. אם לדעת רבי יהודה אין ברירה, זה אומר ש... אסור לשחוט ביום טוב. אסור לשחוט ביום טוב. למה? כי בהמה עומדת גם לגדל וגם לשחיטה, ורק ששחטתי אותה ביום טוב בבוקר התברר למפרע שהייתה מיועדת לשחיטה, אבל לפי רבי יהודה אין ברירה. נו, אבל מה לעשות שאתה לא יכול להגיד שאי אפשר לשחוט ביום טוב? אלית מן דפליג, לכולי על מה מותר לשחוט ביום טוב. ולכן על כורחנו לומר שלמה מותר לשחוט ביום טוב? כי מהמה בחייה לאכילה עומדת. אם בהמה לחייה באכילה לאכילה, מהמה בחייה לאכילה עומדת, אז גם אם נשחט בשבת, מה הבעיה? מה הבעיה לאכול ממנו?
ולכן נפל ההיתר הראשון שיצאנו, האיסור הראשון, סליחה, שיצאנו בסוגיה, ואנחנו צריכים להציע איסור אחר. ואנחנו כאמור נשארים מהעולם הזה של מה שנקרא הכנה ונולד. דבר שאינו מן המוכן הוא דבר שנולד. איפה סוגיית הכנה בשס, מי זוכר? לא במסכת שבת, אלא הסוגיה הראשונה של מסכת ביצה. סוגיית הכנה דה רבה. על מה מדובר שם? על ביצה שנולדה ביום טוב. בסדר? הכנה ונולד אלה דברים שהולכים יחד. ובכן, ניסינו להסביר את רבי יהודה מדין אינו מן המוכן ולא הצלחנו, כי במה בחיי עלי אכילה עומדת, אבל נציע הסבר אחר בדעת רבי יהודה. אומרת הגמרא, אלא אמר רב יוסף, רבי יהודה דה כלים. איזה כלים? דתנא. כל הכלים הניטלים בשבת, מכלים שהם לא מוקצה, שמותר לטלטל אותם, שבריהן ניטלים. מה קורה אם הכלי נשבר בשבת? האם מותר לטלטל שבר כלי? מה הבעיה? תאמר הגמרא תכף, עוד שתי שורות, שבר כלי הוא בגדר נוילד. מה נולד? תשובה, מה נולד? האם בין השמשות היה שבר כלי? לא. לא? הוא היה כלי שלם. השבר כלי הזה הוא דבר חדש, הוא דבר שלא היה בעולם בכניסת שבת. בכניסת שבת הוא עוד היה כלי חזק ובריא. ועכשיו הוא שבר כלי. דבר שלא היה בעולם בכניסת שבת, הוא נולד. ולכן הוא אסור בטלטול. נחלקו רבי יהודה וחכמים, מתי בכל זאת מותר לטלטל את שברי הכלים. כל הכלים הניטלים בשבת, שבריהם ניטלים, ובלבד שיהיו עושים מעין מלאכה. כלומר, השבר כלי מותר בטלטול אם... אם אפשר לעשות בו... לא, מעין מלאכה. כלומר, שאפשר לעשות בו משהו, שהוא לא שבר כלי לא יוצלח. לחסות, בלבד שיהיו עושים מעין מלאכה, שברי עריבה לחסות בפי חבית, שברי זכוכית לחסות בהן פי הפח. כלומר, מה היו עושים עם הכלי זכוכית הזה? היו שמים בו ציוד, היו שומרים בו דברים, עכשיו אפשר לשמור בו משהו? לא, מה אפשר לעשות אבל? נשים אותו מכסה על כלי אחר. טוב, תכלס יש לו איזשהו שימוש, והיות שיש בו איזשהו שימוש, הוא לא מוקצה, כך אומרים חכמים. שחר, רבי יהודה חולק ואומר, ובלבד שיהיו עושים מעין מלאכתן. לא, רבי יהודה אומר זה לא מספיק. אם זה שברי עריבה, אז צריך שישאר כלי שאפשר לצוק לתוכו מקפא, כלומר שיכול לשמש כלי קיבול כמו העריבה שהייתה מלכתחילה, או שברי זכוכית לצוק לתוכן שמן. הוא מדייק את הגמרא ברבי יהודה, מעין מלאכתן אין, מעין מלאכה אחרת לא. כלומר הם צריכים לעשות דווקא מעין מלאכתן הראשונה, כי אחרת אומר רבי יהודה, מה דינם? כנוילד. חכמים אומרים סוף סוף מעיקר הכלי ואשת הכלי. נכון, עיקר היה מיועד לשימוש אחד ועכשיו לשימוש אחר, אבל סוף סוף זה כלי. רבי יהודה אומר לא, זה נולד, כי לא נולד כאן כלי חדש, אלא נולד כאן שימוש חדש. מתי זה לא יהיה נוילד? אם הוא עושה מעין מלאכתו הראשונה. הוא עושה מעין מלאכתו הראשונה, אז מעיקר הכלי קיבול ואשת הכלי קיבול, לא השתנה כאן שום דבר ואין כל חדש תחת השמש, ולכן זה לא נוילד. עוד פעם, על מה כיוון דלא ייתכן, אני קורא את זה עוד פעם, מעין מלאכתן אין, מעין מלאכה אחרת לא, על מה כיוון דלא ייתכן מאתמול להך מלאכה אסירי. ואם כן בענייננו החנמי, כיוון דלא ייתכן מאתמול, להיות שלא הכנת את הבהמה הזאת מאתמול, למה לא הכנת את המאתמול? כי מותר לשחוט בשבת או אסור? אסור. ביום טוב הכנתי אותה מאתמול, אבל בשבת לא הכנתי אותה כי אסור לשחוט. הכנה מכיוון דלא ייתכן מאתמול, נולד בה בעצם איזושהי חלות חדשה שהיא נשחטה, ועל כן היא אסורה משום נולד. ושוב מקשה הגמרא, אמר לה אביי מדמי, הטה מעיקר הכלי ואשת שבר כלי ואבל אין נוילד ואסור, הכה מעיקר האוכלה, כי אמרת שבמה בחייה אכילה עומד, אז מעיקר היא אוכל, ולבסוף גם כן אוכל, אז מה השתנה? אוכלה דאיפרטו. כלומר, זה אוכל ששינה את צורתו. כלי ושבר כלי לא שינה את צורתו, אלא שינה את מלאכתו, את מהותו, את נשמתו. ולכן הוא נולד. הבהמה הזאת, אם, כמו שהוכחת מקודם, שבהמה בחיה לאכילה עומדת, אז היא שינתה את המצב צבירה. אבל מעיקר האוכל, ואז אתה אוכל דאיפרט. אוכל דאיפרט, הכוונה, תכף נראה, המקור הביטוי הוא לגבי משקים ששחטו אותם מפירות. כלומר, מעיקר המשקה היה עצור בתוך הפרי בתצורה אחת, ועכשיו שחטת אותו בתצורה אחרת, אבל מעיקר האוכל ואשת האוכל.
ועל כן גם אצלנו זה לא אותו דבר. עוד פעם, אמר לאביי מדמי, הטה מעיקר הכלי ואשת השבר כלי, ואבא לנוילת ואסור, הכה בעיקר האוכלה ולבסוף אוכל, וכל מה שהשתנה זה אוכלה דאיפרטו, ושמינה לי לרבי יהודה דאמר, אוכלה דאיפרט שפיר דמי. כלומר, אוכל שרק שינה את מצב הצבירה שלו, זה לא באמת שינוי דרמטי. איפה שמענו את זה מרבי יהודה? ושוב אנחנו מפליגים לסוגיה אחרת, לתנא. אין סוחטים את הפירות להוציא מהן משקים. זה דבר שמוסכם לכולי עלמא. אסור לסחוט פירות בשבת ולהכין מהם מיץ. מה קורה אם יצאו מעצמם? כלומר, אני הנחתי ענבים בתוך סלסילה, קמתי בשבת בבוקר ומה אני מוצא? שבתחתית הסלסילה יש מלא מים. כלומר, ככה זה קורה לענבים, כשהם צפופים מדי בתוך הסל, אז הם מתבקעים וזב מהם משקה. האם המשקה הזה מותר בענה בשבת? אסור לסחוט בשבת. אבל מה קורה אם משקה נסחט מאלה? הם סוחטים את הפירות להוציא מהם משקים, אבל אם יצאו מעצמם, אסורים. רבי יהודה אומר, אם לאוכלים, כלומר אם הפירות האלה היו מיועדים לאכילה, אז היוצא מהן מותר. אבל אם למשקים, אם הענבים האלה עמדו לסחיטה, היוצא מהם אסור. טוב, עכשיו נעשה פה סדר. מעל המשנה הזאת מרחף חשש טכני, חשש דרבנן, והוא שם היסחות, לא קשור ללכות מוקצה. אם תאמר לאדם שכאשר הענבים נסחטו מעליהם, כאשר זב מהם משקה מעליהם, מותר לשתות את המשקה הזה, יש חשש שמה? שיבואו לסחוט בשבת. ולכן תנא קמא אומר אסורים. רבי יהודה מחלק ואומר לא, אם הענבים עומדים לסחיטה באמת יש חשש שמה יסחוט, אבל אם הענבים עומדים לאכילה אין חשש שמה יסחוט אותם. למה? זה כמו אצלנו, רובנו לא צורכים ענבים לסחיטה, אנחנו קונים ענבים רק לאכילה. אז שייטה שבאוילם, הוא קנה ענבים בשבת כדי להגיש לאורחים שלו בשבת בבוקר, זה יבוא לסחוט אותם בשבת? מה פתאום? ולכן אומר רבי יהודה, אם הם עומדים לאכילה אין חשש. עכשיו בעצם אומרת הגמרא, רגע, סטופ. עד שאתה מדבר על אם יש חשש שמא יסחט או אין חשש שמא יסחט, הרי יש בעיה אחרת לגמרי, וזה זה לא היה קיים, זה נוילד. בכניסת שבת זה היה בתוך הפרי, ועכשיו זה פרש מן הפרי. אתה רואה שזה, אני לא יודע אם זה מטריד את תנא קמא, כי תנא קמא בכל מקרה אוסר, אבל זה ודאי לא מטריד את מי? את רבי יהודה. איך אני יודע שזה לא מטריד את רבי יהודה? כי הוא אומר שבמצבים מסוימים מותר לשתות את המשקים האלה בשבת. זה אומר שבעיית נוילד ודאי לא קיימת בהם. יש לדון שם הישחת לכאן או לכאן, אבל נוילד אין כאן. מכאן שרבי יהודה לא חושש לנוילד אם זה אוכלה דעיף. עונה הגמרא, ועל כן, אם באמת ככה, רבי יהודה לא חושש לנוילד באוכלה דעיף, ואת ממנה לא אמור לחשוש לנוילד אצלנו בבמה שנשחתה. עונה הגמרא, לאו איתמר עלה, אמר רב יהודה אמר שמואל, מודה היה רב יהודה לחכמים בסלי זיתים וענבים. על מה? כיוון דלסחיטה קיימה, כי סתם זיתים וענבים עומדים לסחיטה יאיב דעתי, כלומר יאיב דעתי שלא לא להשתמש בהם בשבת, אלא לשמור אותם לסחיטה במוצאי שבת, החנה מיצאנו בבהמה, כיוון דלשחיטה קיימה, יאיב דעתי. כלומר, אילו זה היה באמת אוכל ששינה את מצב הצבירה שלו, ניחא, אז באמת לא היינו אוסרים אותו. אבל הצד השווה לזיתים וענבים ולבהמה זה שאיך הוא אמור לשנות את מצב הצבירה שלו? על ידי מה? על ידי פעולה שאסורה בשבת. אתה אומר שפה רבי יהודה מודה בזיתים וענבים. מה זה אומר שהוא מודה בזיתים וענבים? שאין החינם יש בהם בעיה של נוילד. כי יאיב דעתי שמה? שלא להשתמש בהם בשבת, כי האופן שאתה רוצה להשתמש בהם הוא אופן שכרוך באיסור שחיטה. ככה גם אצלנו, האופן שאתה רוצה להשתמש בבהמה כרוך באיסור שחיטה. ועל כן, לדעת רבי יהודה זה באמת מוקצה. אבל דוחה הגמרא ואומרת, מי דעותמה אלא לרב, כלומר אנחנו מנסים להסביר את רב, רב שאמר שמה? שבהמה שנשחטה בשבת אסורה באכילה לדעת רבי יהודה. מי דיותם האלה לרב? האמר רב, חלוק היה רבי יהודה אפילו בסלי זיתים וענבים. אז אם רבי יהודה חלה גם בזיתים וענבים, משמע ש? הוא לא מקבל את החילוק הזה. דהיינו שדבר שהיה אוכל,
והאוכלה איפרת באמצע השבת, זה לא נוילד. ועל כן גם אצלנו רבי יהודה לא אמור לאסור. ולכן אומרת הגמרא תשובה אחרונה ובה נסיים, תשובה אחרונה בהלכות מוקצה, אלא אמר רב ששת ברדר רב אידי, רבי יהודה דנרות. אנחנו עוזים את עולם הכנה ונולד, ועוברים ללב ליבן של הלכות מוקצה. ולשני מושגים קלאסיים במוקצה, שהיות שנגמר הזמן אני לא ארחיב בהם, האחד הוא מוקצה מחמת איסור, והשני הוא מוקצה מחמת מיאוס. מסבירה הגמרא. דתניא, מטלטלים נר חדש, אבל לא נר ישן. מה זה נר? לא להתבלבל, נר זה הכלי קיבול, בסדר? הכלי קיבול של השם. אם הוא חדש, מותר לטלטל אותו, למה? כי התשובה היא, למה לא? כרגע דולקת בו אש, דלקה בו אש בשבת? לא, כי הוא חדש, כלומר שהוא לא בשימוש. האם הוא מלוכלך, או מסריח, או רטוב משמן? גם לא, כי הוא חדש, אז למה לא לטלטל אותו? ולכן נר חדש מותר לטלטל, אבל לא נר ישן. דברי רבי יהודה, למה לא מטלטלים נר ישן? מבינה הגמרא כרגע, בגלל שהוא מוקצה מחמת מיאוס. כלומר, נר ישן, אחרי שמדליקים בו פעם, פעמיים, שלוש, הוא מתמלא בין שמנונית כזאת, שלא יוצאת ממנו, ולכן הוא מוקצה מחמת מיאוס, הוא נורא מלוכלך. ואתה לא יכול לטלטל אותו בשבת, מדוע? כי אני מניח שוב שבכניסת שבת, כל דבר שהוא מאוס ומלוכלך ומתונף, הקצת אותו מדעתך. זה מה שנקרא מוקצה מחמת מיאוס. כנראה גם אצלנו, זה לא מוקצה מחמת מיאוס, אבל זה מוקצה. עצם העובדה שאסור לשחוט בשבת, הקצת אותה מדעתך. אומרת הגמרא, אימר דשמעת לי רבי יהודה, במוקצה מחמת מיאוס. האם במוקצה מחמת איסור גם כן שמעת לי? ושוב, המשפט הזה הוא משפט קריטי, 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 בהלכות מוקצה צריך ללמוד אותו שבוע. אבל מה אומרת כאן הגמרא? מוקצה זה איזשהו מושג אב שתלוי בסוף בסוף, וזה מה שפתחתי היום, אתם זוכרים על גרוגות וצימוקים, זה מושג שתלוי בדעת האדם. בתוכניות המשתמש, בתוכניות הצרכן. והשאלה, מה כוונתו? ולכן מוקצה מחמת מיאוס ומוקצה מחמת איסור, למרות שזה נראה לנו מושגים מאוד דומים, הם בעצם צריך לבחון כל מקרה לגופו. האם כוונת הצרכן, האם כוונת המשתמש הייתה כן להשתמש או לא להשתמש? ואם מצאת שלדעת רבי יהודה יש מושג שנקרא מוקצה מחמת מיאוס, זה לא אומר לך דבר וחצי דבר על מה הוא חושב במוקצים אחרים. כי דברים שהם מאוסים ומלוכלכים, אני באמת לא רוצה להשתמש בהם, אבל דברים שכרוכים באיסור שבת, אולי לא הקצתי דעתי מהם. אולי חשבתי שמה יהיה יכול להיות שיש בו סכונה, אולי סתם יבוא איזה יהודי מחלל שבת, אלף ואחד דברים. מוקצה מחמת מיאוס, הקצתי מדעתי. מוקצה מחמת איסור, כלומר שהשימוש בו בשבת כרוך באיסור שבת, לא הקצתי מדעתי. מי אמר לך שהיה באטליה? הרי הגמרא כאן משדרת כאמור תפיסה במוקצה שכל מקרה לגופו. נבחן האם הקצה את דעתו, האם הסיר את דעתו או לא. אמר דשמעת ליה רבי יהודה במוקצה מחמת מיאוס. מוקצה מחמת איסור, מי שמעת ליה? עונה הגמרא, אין. כן, דתנן רבי יהודה אומר, כל נרות של מתכת מטלטלים חוץ מן הנר שהדליקו בו באותה שבת. כלומר, נר שדלק באותה שבת דלק בין השמשות, בין השמשות אסור היה לטלטל אותו. למה אסור היה לטלטל אותו? מה? בין השמשות אסור היה לטלטל אותו מחמת כיבוי. כשאתה מזיז את הנר אתה בהגדרה מביא לכיבוי שלו. ולכן היות שאסור היה לטלטל אותו בין השמשות, אומר רבי יהודה אסור לטלטל אותו כל השבת. משמע שרבי יהודה אוסר נר ישן בגלל שהוא מוקצה מחמת מיאוס, אבל גם נר מתכת ולא חרס. חרס נדבק בו השמן ונהיה מחמת מיאוס. אבל מתכת אפשר לנקות אותה. ואף על פי כן אומר רבי יהודה שאם זה דלק בכניסת שבת, אסור לטלטל אותו כל השבת. על כורחנו מצד מה? מוקצה מחמת איסור. שבכניסת שבת אסור היה לטלטל אותו מחשש כיבוי. דתנן רבי יהודה אומר כל הנרות של מתכת מטלטלים חוץ מהנר שהדליקו באותה שבת. ועדיין דוחה הגמרא, ושוב, משפט מאוד מאוד קריטי, ודילמה, שנה הטעם, דהו דחלי בידיי. כלומר, בהמה, מותר להשתמש בה בשבת? לא, מה צריך לעשות כדי להשתמש בה? מה? מה צריך לעשות כדי להשתמש בה בהמה? לשחוט אותה, מותר לשחוט בשבת? לא. אבל מי יצר כאן? כל ההנחות האלה שעניתם לי, אסור להשתמש בבהמה, ואם אתה רוצה להשתמש צריך לשחוט, מי קבע את כל הדברים האלה? יצר בראשיס, בורא עולם. הוא אמר שהיא עכשיו חיה, והוא אמר שאסור לאכול עד שהיא תשחט, אבל אני לא אמרתי אף מילה. זה אולי לא מוקצה. מה קורה בנר? האם יוצר בראשית אמר שאסור לטלטל נר? אילו הנר הזה לא היה דולק, מותר היה לטלטל אותו או אסור לפי רבי יהודה?
מותר. זה אומר שמי החליט שאת הנר הזה לא נטלטל בשבת? האדם. בזה שאני במו ידיי באתי והדלקתי אותו, וזה הנר שדלק בערב שבת בין השמשות, דחיי בידיי. אני דחיתי אותו בשתי ידיים ואמרתי לא נטלטל אותו בשבת. אם דחי בידיים זה ודאי מוקצה. כמו שאמרתי מקודם, זה כמו גרוגות וצימוקים, זה המוקצה הקיצוני ביותר. וזה עניין דחי בידיים. ולכן בהמה לא דחי בידיים. נכון שלא שחטתי אותה, אבל לא רשמתי מעליה באותיות של קידוש לבנה, אסור לגעת בשבת. קדוש ברוך הוא אמר שצריך לשחוט בהמה לפני שאוכלים, אבל לא אני. לעומת זאת, נר שהדלקתי אותו, רשמתי עליו באותיות של קידוש לבנה, דחי בידיים, בזה לא נשתמש בשבת. ולכן, למסקנת הגמרא, לא הצלחנו למצוא אף רבי יהודה שיסור מצד מוקצה. אין בעיה של הכנה, כי סתם בימיה בחיה לאכילה עומדת, אין בעיה של נולד, כי מעיקר האוכל והשתה אוכל, ואין בעיה של דחיי, כי רבי יהודה אומר דחיי במוקצה מחמת מיוס, אבל זה לא המצב אצלנו, ובמוקצה מחמת איסור רבי יהודה אומר דחיי רק שדחי בידיים, כשהוא מיוזמתו החליט לאסור את הנר. אף אחד מן הדברים הללו לא מתקיים בבהמה שנשחטה, ועל כורחנו שאם היא אסורה בשבת לרבי יהודה צריך לפנות לעניין איסור מעשה שבת, כפי שנראה בעזרת השם הערב. יום טוב ומוצלח לכולם.